פרספקטיבה אחת הוא חווה שהוא בוחר את זה, פרספקטיבה אחרת הוא בוחר שהוא חווה שהוא לא בוחר את זה. כי הוא אומר, בפרספקטיבה אחת, עם כל האופציות, אז אני בחרתי. פרספקטיבה אחרת, רגע, אבל אם היו לי את כל האופציות, למה בחרתי? זה כמו שאמרת קודם, אבל אם היה לי את כל האופציות, למה שאני אבחר דווקא את זה? פרספקטיבה מסוימת, רגע, אבל אין בכלל שום שאלה, אין הבדל אם בחרתי או לא בחרתי. יש את כל האופציות, יש גם את האופציה שאומרת שאין הבדל בין דבר להיפוכו. ואז את כל הנפרדות הזאת אתה חווה אחרת, זאת אופציה א', אם הבנת שזה אחד, אז כשאתה שוכח שזה אחד, אז כל הנפרדות אתה חווה אחרת, או שאתה סובל. תמיד ממשהו ונהנה תמיד ממשהו. זהו. אני סובל. ואז אתה בוחר, ואז אתה סובל יותר, סובל פחות, פה שם רק מחליף את הצורות של הבעיות. כאילו, אין לזה פתרון. אני לא יכול להגיד לך, למצוא לך דרך איך לנצח תעשי משהו מסוים. אין, אין לזה פתרון. זה כמו שרובוט יגיד, תקשיב, איך אני... נגיד המסגן יגיד לי, אתה יודע, איך אני יכול לעשות שאני תמיד לא אתקלקל? אין, אין, זה לא בשליטתך. כאילו, מה אפשר לעשות? רגע. אבל מהצד שזה בשליטתך, אז אני, את רוצה, נגיד המסגן אומר לי, איך אני יכול לעשות שאני לא אתקלקל? אני אומר, אתה יודע, תלבונה פנימה, תגלה שאתה אלוהים, ואז תגיד, אני רוצה לא להתקלקל. אבל אם לא תגלה שאתה אלוהים, אז מה אכפת לך שהמסגן יתקלקל? אתה רוצה להתקלקל. את רוצה לדעת איך לשלוט ברצון שלך? תשאלי את עצמך כל דבר, למה אני עושה? ואם תגיעי לראשון, בעצם תגלי איך לשלוט ברצון שלך. אבל אם תגיעי לראשון שאת כבר אלוהים, שכבר הכל אחד, אז מה אכפת לך אם את עושה ככה או עושה ככה? את הבנת את זה? ברמה מסוימת, כן. אני הבנתי ש... רגע, מה הבנת? למה ברמה מסוימת? מה הבנת? לא, אני רוצה שהיא תסביר בעצם מה היא לא הבינה. הבנתי שאתה אומר לעשות החקירה, להגיע לרמה של האחדות. ומהרמה של האחדות בעצם לראות שאני יכולה לבחור ככה או ככה, ומה זה משנה בעצם. אז זה בסדר, שזה ככה. זה גם בסדר. זה גם ממש גרוע, וגם הכל בכל מקרה גרוע, וזה גם ממש בסדר. לא רק שזה גרוע, הכל גרוע. גם לאכול בריא זה גרוע, כי אז אתה חי יותר. זה גם הכי טוב. גם לאכול בריא זה גרוע, כי אז אתה חי יותר. וגם לאכול לא בריא זה גרוע, כי אז אתה חי פחות. זאת אומרת, לראות שאני לא אוכל את האחרות... או יותר גרוע, אם אתה אוכל בריא בתמות צטר מהר. יש הכל אופציות מה שאת רוצה. אני רוצה להסביר לכם משהו. זה קשור למה שדיברנו קודם על המחויב והאפשרי. יש בן אדם, זה בדיוק אותו דבר. כי יש בן אדם שאומר, עכשיו זה המשך של הקודם. ויש בן אדם שאומר, לא, עכשיו זה נוצר מחדש. עכשיו תסתכלו, בן אדם שנמצא בחוויה שעכשיו זה נוצר מחדש, ושהוא רואה את הדברים מבחוץ, אז מבחינתו כל האופציות טובות בכל מידה תמיד. כי? כי הוא נמצא לפני האופציות. אתה מצליח לראות את הדבר מלפני שהוא קרה. כאילו, אתה כאילו רואה את המציאות לפני שהחליטו שיהיה פה קיר. אתה כאילו ממש רואה את כל ה... אתה כאילו רואה את האחד ואת ההיווצרות. את האחד ואת ההיווצרות. עכשיו, כשאתה בפרספקטיבה... אני מכיר. וכל רגע אני חווה אותו מחדש, מה זה משנה? כל רגע הוא גרוע באותה מידה. לא, אבל אז, עכשיו, הוא גרוע למי? לך, שבכלא. אבל אם אתה חווה, אני עכשיו כאלוהים בוחר עכשיו לעשות פה כלא. זה משהו אחר, זה לא אותו דבר. אתה מבין? משהו אחר, זה משהו... אתה רואה את הסיסה הראשונה. אני מדבר על איזה קורסון. אתה בן אדם שאין לך מספיק גאווה, זאת הבעיה שלך. אם הייתה לך גאווה, היית אומר, זה אני אלוהים ואני עכשיו רוצה להיות פה בכלא. זאת אומרת, לא, מה, אני רוצה לבוא בכלא? אין מצב. אין לך גאווה, זה מה שאני טוען. אנשים סובלים רק כי אין להם גאווה. אם אתה לך גאווה, היית אומר, אני אלוהים, ואני עכשיו יוצר את הכלא ואת האסירים, ואת הגוף שלי, ואת הרצון שלי, ואת הכל, ואת קיומי, ואני עכשיו רוצה להיות פה בכלא. אבל לא בכאילו, באמת. אם אתה לך גאווה, גם בשקר. העיקר שאתה לך גאווה, העיקר שאתה... אבל יש לו פה גאווה. תבין? אבל אתה אין לך גאווה, אתה אומר, מה, אני? אני רציתי כזה דבר, אין מצב, אבל אני לא יכול לעשות שום דבר, זאת אומרת, רציתי לתקן. אבל זה גאווה נורא מטופשת, כאילו, לפגעות משהו. היא מאוד מטופשת, אבל היא עושה לך טוב. אני מנסה להגיד. איזה סבל, מה סבל? אם את אומרת, זה כל מה שקורה, זה אני רוצה איזה סבל. ולמה אני רוצה את זה? כי ככה אני רוצה.
זה המלך הכי גדול. כי העבד אומרים לו, למה אתה רוצה? כי המלך אמר לי. אבל המלך, למה אתה רוצה? מה זאת אומרת, למה אני רוצה? אני רוצה, מה אתה שואל, למה אני רוצה? ככה אני רוצה. אתה מבין? זה המלך שהוא רוצה, הוא בוחר, אני בוחר. מה זה למה אני בוחר?